בוא נתקדם, אדוני. תראה, אני רוצה לדבר איתך על חוק הגיוס, ורוצה להבין איפה אתה נמצא על הסקאלה. כי מצד אחד, יש חברי כנסת מרכזיים בליכוד, שרים, בין היתר השר קיש ויולי אדלשטיין, וגם חברי כנסת זוטרים יותר, סעדה, טלי גוטליב, שאומרים דברים מפורשים בעניין חוק הגיוס. ומן הצד האחר יש את ראש הממשלה, שבא ואומר שזה תמוע בעיניו שבג"ץ פוסק את שפוסק, בדיוק כשהממשלה מקדמת חקיקה. אז אני רוצה לשאול אותך, האם אתה יכול לומר באופן חד משמעי שאתה לא תרים את ידך ולא תתמוך בחוק גיוס שהשורה התחתונה שלו תהיה פטור של אלפי צעירים חרדיים מגיוס? תראה, הכנסת החליטה לפני שבוע להחיל דין רציפות על הצעת חוק שהעבירה הממשלה הקודמת בכנסת הקודמת, שהיום יושבת באופוזיציה. המהלך הטכני הזה, שלצערי שודר גם על ידכם, כאיזשהו לא מהלך דרמטי עם שינויי תוכן, עם שינויי תוכן מהותיים, לא שינו לא אות ולא מילה. עכשיו זה הגיע לכנסת, לוועדת הכנסת, לוועדה בראשותו של יולי אדלשטיין, ועדת החוץ והביטחון. היא התחילה את הדיונים על הצעת החוק הזו כדי לקבוע מה התיקונים, מה השינויים, מה התוספות ומה הגיונות שיהיו שם. אני איש סבלני, אני גם אשתתף בישיבות הוועדה ככל שאני אוכל. אדוני, תראה, אתה מבחירי אנשי הביטחון של מדינת ישראל. ככל שאוכל, סליחה, אני אשתתף בישיבות הוועדה ככל שאוכל. ואתה תלמד דברים חדשים. כדי להשפיע, למרות שאין לי זכות הצבעה. אז אני רוצה לשמוע. לפי זה אני אחליט... אדוני, השאלה פשוטה. תאפשר לי לשאול אותך שאלה פשוטה. בהצבעה במליאה. אדוני, השאלה פשוטה. לפי זה אני אחליט מה אני עושה בהצבעה במליאה. אדוני, השאלה פשוטה. ואני חושב שלבוא היום, לפני שהיה דיון בוועדה, אתה בורח אותנו, אבל... ולומר את דעתי, זה לא רציני. מר דיכטר, תשמע, התקשורת היא בדרך כלל מקיימת לא פעם דיונים שטחיים. אני שואל אותך שאלה מאוד מאוד פשוטה. אתה מבחירי אנשי הביטחון שקמו למדינה הזאת, היית מפקד בכיר בצבא, קצין בסיירת מטכ"ל, ראש שירות הביטחון הכללי. אני שואל אותך, אם בראייתך מתקבל על הדעת שאלפי חרדים לא יתגייסו, האם אתה מסוגל להוציא מפיך אמירות כפי שהוציאו מפיהם שופטי בג"ץ, כבוד השופט עוזי פוגלמן, כבוד השופט נועם סולברג ושופטים אחרים? תיקון קטן, לא הייתי קצין בסיירת מטכ"ל, הייתי ראש שב"כ. שלא כפי ששידרתם באחת המהדורות סגן ראש שב"כ, אבל אני מניח שזו אמירה מגמתית, אדוני, אבל נמשיך הלאה. כן, ממש אמירה מגמתית. לעצם העניין, רגע, מר דיכטר, בוא נשים את הדברים. חברת החדשות מעוניינת לטעות, לפרסם טעות. שכשאתה מוריד, לוועדת כנסת הצעת חוק להכנה לקריאה שנייה ושלישית, אני מתייחס לזה בשיא הרצינות. ולכן? ממליץ לכם להתייחס לזה בשיא הרצינות. כשהדיון בוועדה אדוני, אני מבין, אתה לא מעוניין לענות לשאלה. בסדר, אתה לוקח את הזמן. אני מציע שתיתן לי לדבר. תראה, אתה רוצה לראיין את עצמך, אתה יכול לראיין את עצמך. מר דיכטר, תראה, לפני שבע שנים... כשאני נמצא בצפון, אני מתראיין, אז או שתכבד את הרצון שלי. לפני שבע שנים, אדוני, אני מכבד אותך. כבוד מיוחד. לפני שבע שנים בוטל החוק. אני מודה שאני לא מצליח להוציא מילה בלי שאתה נכנס למילים. במשך שבע שנים, אדוני, לא גיבשת עמדה. עם כל הכבוד, מר גיא פלג, אני אומר לך, אני את עמדתי בצורה רצינית, ואני שר ותיק, חבר כנסת ותיק מאוד, אני את עמדתי אקבע אחרי שהדיונים בוועדה איתמו, ואדע בדיוק איזו הצעת חוק עומדת על הפרק, מהם המכסות, מהם הסנקציות, ולפי זה נקבע את התהליך. הבנתי. גיוס חרדים הוא אירוע אבולוציוני ולא אירוע רבולוציוני. כל מי שחושב שאפשר באבחה אחת לשנות את פני הדברים, טועה גם לגבי חרדים וגם לגבי אוכלוסיות אחרות. כן, טוב. אני עכשיו רוצה ללכת איתך הלאה ולאמת אותך עם דברים כואבים שכתב אבי פרחי. אתה זוכר אותו? מכיר אותו? כן, ודאי. הוא היה חבר בצוות שלך, בסיירת מטכ"ל. והוא כותב בין היתר... אני אחסוך לך את הקריאה של הדברים, אומר לך בצורה פשוטה. רגע, אני רוצה... אבל הצופים שלנו לא זוכרים, אדוני. טיפה סבלנות, אדוני. הצופים שלנו רוצים לזכור. אז הוא כותב לך... אני את ענייניי האישיים מול חברים. אז הוא כותב... רגע, מר דיכטר. אנחנו הרי רוצים את ההתייחסות שלך. אני לא עוסק בזה תוך כדי המלחמה. מר דיכטר. ותחסוך לך ותחסוך למאזינים... לא, אל תחסוך לי. את עיסוק הסרק בסוגיות אישיות ביני לבין חבריי. אנחנו רוצים את ההתייחסות שלך.
לא בטוח שהצופים שלנו זוכרים שחבר שלך ליחידה, שלחם איתך ונלחם איתך תחת אש, כתב את הדברים הבאים. אני מודיע לך, מר דיכטר, שבכי קורע לב פורץ ממני, אני מתפטר ממך, מקווה שגם אתה תמצא את האומץ לעמוד מול האומה ולבקש סליחה מכל משפחות הנופלים. ואני שואל אותך, איך אתה מתייחס לעובדה שחברים שלך לנשק חושבים שמעלת באמונם? גיא, לא אתייחס, לא אתייחס בשידור לעניינים אישיים ביני לבין חבריי, כל עוד מתנהלת מלחמה. כשנסיים המלחמה, נעשה סדר גם בתחום הזה. תודה רבה. טוב, אדוני, אז בוא נסכם את הרעיון איתך. בעניין הגיוס, 7 שנים חלפו מאז שפקע החוק, מאז שבוטל החוק, סליחה, אתה לוקח את הזמן, עוד לא גיבשת עמדה איך צריך להיראות חוק הגיוס, ובקשר לתחושות הקשות של מי מחבריך שלחמו איתך, אתה מבקש להתייחס לעניינים אישיים אחרי המלחמה. תודה רבה, השר אבי דיכטר, תודה על הפתיחות והרצון שלך לענות לשאלות בכנות. תודה רבה, אני חושב שעניינית, גיא פלג, אני רוצה לומר לך, רוצה לומר לך דבר אחד, כאיש תקשורת ותיק, אני אומר לך, עברתי הרבה רעיונות. רעיון לא הגון, כמו שעשית היום, לא עברתי לעולם. אדוני, אני יודע, אני יודע, אתה מעדיף שלא ישאלו אותך שאלות קשות. אני יכול להבין את זה, אדוני. לא קל, לא איתי. תודה, אדוני. שאלו אותי שאלות קשות. אדוני, תודה רבה. שאלו אותי שאלות, לא נתנו זמן לתשובות. אני נהגתי בך בשיא הנימוס. התנהלות שיש מאחוריה משהו, אבל בוא נחסוך את זה למאזינים. יש בני רק רצון לתת תשובות לצופים. ממך קצת קשה לקבל את התשובות. תודה, אדוני. ממך שמעתי את השאלות. תודה רבה, אדוני. כבוד רב מהשאלות לא קיבלת. תודה רבה, אדוני.